חבר'ה, 9:00, שרוני מסתיים. 9:15, לא יודע. גר באשדוד, הוא לא גר. מוריי ורבותיי, אנחנו כבר עובר לחטא באלול. עוד 3 שבועות, יום הדין. אם נסתכל על השנה שעברה, כל מה שהיה, כל מה שיהיה עד ראש השנה, הכל כבר נכתב ונחתם בשנה שעברה. השנה נתנו לנו עוד חודש בונוס, מה שיש לנו לבקש עליו. אנחנו הרי שנה מעוברת, צריך לבקש על עוד חודש. אם כל שנה אתה צריך לבקש על י"ב חודשים, השנה אתה צריך לבקש על י"ג חודשים. מעוברת. עוד חודש, יש לך עוד כמה תפילות שאתה צריך להוסיף עליהן. הרב משה צדקה אמר, הבן של הרב צדקה, הבן של הרב יהודה צדקה, הוא גם כן ראש ישיבת פורת יוסף. אז הוא אמר, דברים, כל השנה אדם הולך עם דברים, הולך, מדבר דיבורים, אבל יש זמנים שאתה צריך לדעת ולהתחנן. אתה צריך להתחנן, ושלא תחשוב שזה ילך לך בקלות. יצר רע, יש לו חבילות, חבילות שהוא ימנע ממך, שהוא לא ייתן לך. יש לך עקב, יש עיכובים, יש מניעות, יצר רע ילחם בך, הוא לא ייתן לך. אבל ראה, שופטים, יש לך משפט. האם כל המניעות שיצר רע והעיכובים שיצר רע ייתן לך, כי תצא למלחמה, אתה צריך לצאת, כי תצא למלחמה על אויביך, ואתה תרוויח, ונתנו השם אלוהיך בידיך. אבל תצא. אז, כי תבוא, כשאתה תבוא למשפט, אז איך אתה תבוא? ניצבים. אתה תבוא ניצב, יש לך משהו, אתה בא עם משהו ביד. אתה בא עם עוד שעה של שיעור, אתה בא עם עוד תפילה, אתה תפסת משהו. אבל אם לא, אז השם ישמור, וילך, אז וואי על הוילך הזה, אוי ואבוי על הוילך הזה. לכן, אתה יודע מה? השם ישמור. לגבעה? ילך, לא, ובמשפט, לאיפה ילך? הלוי חלק ממך. לכן, האזינו, וזאת הברכה. בוא תאזין, תשמע, ואז יהיה לך ברכה והצלחה, ומיד אחרי זה בראשית. תתחיל התחלה חדשה, תתחיל שנה חדשה, פתיחה חדשה, עולם חדש. הכל, אבל קודם כל, תדע לך, יש זמנים שבה התחנן, יש זמנים שאתה צריך להתחנן. נו, מה עושים בזמנים שצריך להתחנן? אז תראו, אמר פעם מישהו איזה משל יפה. לו יצויר, הייתה איזו שכונה כבר משנות אנטיוכוס, בנו את הבניינים שם, הבניינים שם כבר ישנים, הדירה כבר ישנה. באה העירייה, אמרה, פרויקט שיקום שכונות. כל דייר שמשפץ את הבית שלו, יש לך אפשרות להרחיב את הבית, יש לך אפשרות לזה, פרויקט שיקום שכונות. ויש לך כמעט סבסוד מלא. היה איזה דייר, לקח את הדירה שלו, הוא לא הרחיב את הדירה. הייתה לו דירת 3 חדרים, שיפץ, עשה מא' ועד ת', שיפוץ, קרמיקה, כלים סניטריים, מטבח חדש, ארונות. כמה הדירה הזאת תהיה שווה? אם הייתה שווה 100,000, כמה הוא יצליח למכור אותה עכשיו? 200, לא יותר. אבל יש אדם שהוא היה חכם, הוא אמר, קודם כל נותנים לי פה פרויקט שיקום שכונות, הדירה שלי עכשיו 3 חדרים, אני מרחיב עוד 3 חדרים. כל תתפוס, עוד 3 חדרים. בכמה הוא ימכור את הדירה שלו? 400. פי כמה? אדם מגיע לפני ראש השנה, אתה צריך להגיע עם משהו. אז נכון, בן אדם צריך להגיע עם... יש אדם אומר, טוב, אני עד היום הייתי מגיע לתפילה בשעה מסוימת, אני אשתדל לכוון יותר בתפילה, יתפוס לי איזה ברכה, הכל טוב יפה, זה טוב. אבל אתה משפץ את הקיים. אם אתה יכול, תרחיב את הדירה. כשאתה מרחיב אתה מכפיל פי כמה. אתה היית עד עכשיו ב-100, אתה תמכור ב-400. ככה אתה תגיע ליום הדין מוכן, ככה אתה תבוא. תוסיף עוד 5 דקות של לימוד, תוסיף עוד שעה של שיעור תורה, תוסיף עוד איזה חיזוק במצווה מסוימת שעד היום לא היית עושה אותה. ככה תבוא, תגיע עם עוד תיק כבד, לא ככה מזוודה קלילה שייצר ככה. עם ישראל צריכים רחמי שמיים מרובים. אם השנה הזאת הייתה שנה קשה, נקווה שבעזרת השם נתפלל, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, אבל תלוי בנו. יש לנו כוח, יש לנו כוח עצום. יש לנו אטום ביד, זה התפילה.
רב דן סגל הוא משגיח חשוב בירושלים, הוא צדיק יסוד העולם. בא אליו יהודי לפני ראש השנה עם רגליים גמורות. אמר לו הרב, אני חייב לעשות ניתוח ברגליים, חייב. מתי אני אעשה את הניתוח? לפני ראש השנה או אחרי ראש השנה? אמר לו, פשוט שאחרי ראש השנה. אמר לו, למה? אמר לו, מה, אתה יכול להתפלל עכשיו לפני ראש השנה? עכשיו כבר כתוב לך מה שעכשיו כבר כתוב בראש השנה שעבר. תעשה אחרי ראש השנה, אבל אתה תתפלל כמו שצריך. הוא עמד כל ראש השנה בתפילות עם הרגליים הארוסות שלו, כל התפילה הוא עמד. בחר, התפלל. עשה את הניתוח והצליח. בן אדם עם הכוח של התפילה יכול לשנות. יכול לשנות את הטבע, יכול לשנות את הפסק דין. המהרש"ל במסכת חולין אומר, אדם עם התפילה יכול, זה המילים שלו, יכול להעמיד את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין ולהושיב אותו על כיסא רחמים. אתה בן אדם, זה המושבניק, לא מדברים פה עכשיו על בבא סאלי ולא על בבא מאיר. אני בן אדם הפשוט. תתפלל, והתפילה שלך תעזור. ככה אדם, עם התפילה שלו, תפילה בכוונה, תבוא עם מטען לפני ראש השנה, תכין את עצמך, ונסיים את הסיפור, אולי סיפרנו אותו בשנים שעברו. ידוע שהשמחבונים מפשיסחה, הוא היה תלמיד של החוזה מלובלין. עוד לפני שהוא היה אדמו"ר, שמחבוני מפשיסחה אחר כך כבר נהיה אדמו"ר. סוחר, לא? כן, אבל בהתחלה הוא היה עוד תלמיד של החוזה מלובלין. החוזה מלובלין אומרים עליו, 7 שנים הוא קשר לעצמו מטפחת על העיניים. הוא לא רוצה לראות שום דבר. 7 שנים. ואחרי 7 שנים, תודה, אחרי 7 שנים הוא הוציא את המטפחת, ובגלל שהוא היה רגיל שכל הזמן העיניים מכוסות, אז הוא התעוור. הוא לא יכל לראות כלום. ולפני שהוא נפטר, אז הוא קרא לכל הבנים שלו ואמר לה, אמר לו, אתה יושב עם מכנסיים כחולות וחולצה לבנה, אתה יושב עם זה וזה, אתה עם משקפיים, אתה ככה וככה, אתה יש לך עיפרון באוזן. לכל אחד ואחד הוא אמר לו בדיוק איך הוא נראה. אז הם השתגעו, אמרו לו, מה, אתה סתם עשית את עצמך כל הזמן שאתה עיוור? אמר להם, רציתי להראות לכם שמה שאני רוצה לראות, אני יכול לראות. אדם ששומר על העיניים, זה לא שהוא מפספס, הוא מרוויח. ומה שאתה רוצה לראות, אתה יכול לראות. רק מה? אני לא צריך לראות. מה אכפת לי איזה מכנסיים לבשת אתמול ומה היום? הוא לא היה עיוור. מה? היה עיוור. נו, ברצינות. הוא היה עיוור. איך? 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 נו, באמת. הוא היה עיוור, רק מה? בכוח הרוחניות שלו, הוא יכול לראות גם מה שהוא לא... הכוונה, הוא ראה דרך המוח. בוודאי. בסדר. יחד הסגילה, אבל זה לא... נכון, בשביל זה הוא היה חוזה מלובלין, לכן קראו לו החוזה. החוזה, ועכשיו רואה. למה קראו לו החוזה? הוא רואה למרחוק. ראייה רוחנית. ראייה, בוודאי. זה כוח ראייה. בן אדם ששומר על העיניים, אז הוא לא מפסיד. זה לא ש... אני הפסדתי. מה הפסדת? הגמרא מספרת במסכת תמיד על אלכסנדר מוקדון, שהוא הלך... זה סיפור ארוך שם, בדף ל"ב, מי שרוצה, יראה שם, הגמרא אומרת... הוא הלך עד שהוא הגיע לשערי גן העדן. הוא שאל איך מגיעים לשערי גן העדן, הגיע, אמר להם, תנו לי משהו. נתנו לו גלגל של עין, וכתוב שהוא לקח את הגלגל של העין, הוא שאל אותם, ואיך אני אדע שזה באמת משהו מגן העדן? כאילו, מה הסימן? אמרו לו, תדע לך, הגלגל הזה של העין, אתה תשים אותו במשקל, שים כנגדו משקולות, כל הגלגל של העין תמיד ישקול יותר, הוא כבד יותר. ברגע שאתה תיקח כמה גרגירי עפר ותשים, זהו, הגלגל של העין לא שווה שום דבר. אמרו לו, זה סימן לעין של הבן אדם. עין אף פעם לא שבעה. עד מתי? עד זיבולה בטרייתא. עד ששמים על העיניים שמכסים את הבן אדם בעפר, זהו, עכשיו העין שבעה. לפני התמורה. אבל עד אז, לפני התמורה שמים לו. מה לפני התמורה? לא שמים, בזמן על המת עצמו אסור שיש שום עפר. זה, כשאני... על כל פנים, החוזה מלובלין, כל שנה, שמחבוני מפשיסחה היה מגיע לחוזה לפני ראש השנה, היה מביא לו ככה דמי פדיון, והיה אומר לו, כבוד הרב, תברך אותי לפני השנה החדשה, שיהיה שנה טובה, שנה מבורכת, שיהיה פרנסה טובה, ו...
כל שנה ככה היה, החוזה מלבני להם מברך אותו, נותן לו תפילת הדרך לכל השנה. שנה אחת, הוא היה סוחר. רב שמחה בוני בבסיס היה סוחר. שנה אחת, כשרב שמחה בוני מגיע לחוזה מלובלין, אז החוזה מלובלין ככה, נתקר את הפנים שלו. אומר לו, מה קרה? אומר לו, ראיתי שהשנה קשה מאוד. לא ילך לך השנה. מה, כבוד הרב? אמר לו, מה לעשות? השערים נעולים. טוב, הוא שמע ככה, רב שמחה בוני שמע ככה. הגיע ככה שבוע, הם אומרים, שבוע האחרון של סליחות, שבוע האחרון של חודש אלול. התחיל לבכות, רב שמחה בוני, בוכה, כל התפילות, בוכה, ברכים, רפאל, רשימל, בוכה. הגיע ראש השנה, בוכה, יום הכיפורים, בחיות, ואז כמעט התקרה התמוטטה. טוב, עברו הימים הנוראים, רב שמחה בוני, פחד ללכת לשוק, עבר סוכות, אמר, מה, מעניין מה מחכה לי. מעניין באיזה בור אני הולך ליפול. מה נעשה? לא נפתח את החנות? נלך. החל ללכת, עובר שבוע, ברוך השם, יציב. עוד שבוע, יציב. עוד שבוע. אמר, טוב, אולי הוא התכוון לעוד קצת. חיכה, עד ט"ו בשבט. בט"ו בשבט, אמר, אני לוקח סלסלה של פירות, והולך לרבה, לחוזה מלובלין, ואני אשאל אותו, אתה נתת תחזיות קודרות. שום דבר לא קרה, ברוך השם, הכל משגשג. הוא בא ככה, שמחה בוני, מילה סלסלה של פירות, כמו ביקורים, ובא להיכנס לחוזה מלובלין. איך שהוא נכנס אליו, אז החוזה מלובלין אומר לו, שמחה בוני, אני לא דיברתי על מי שבוכה כמוך. הוא ידע שהוא, עם הבכיות שלו שם, קרא את העולמות. שאלה אני מה לא נאמר. אבל ככה זה, אדם שבוכה, אדם שמתחנן, הכל יכול להיות בידיים שלו. יש לך עכשיו את ההזדמנות. טוב, נתחיל בעזרת השם. להגיד גאה? בתשע. שואלת הגמרא, אנחנו בדף ז' עמוד א', שש שורות מלמעלה. ולבתר איסורה לא מצי מבטלה? שואלת הגמרא, ולבתר איסורה לא מצי מבטלה? למדנו אתמול, שאם הגיע זמן האיסור של החמץ, אז בן אדם לא יכול לבטל את החמץ, נכון? ככה למדנו אתמול. אדם לא יכול לבטל את החמץ אם הגיע כבר זמן איסורו. שואלת הגמרא, מה, אי אפשר? והתניא, ראינו ברייתא מפורשת, היה יושב בבית המדרש ונזכר שיש חמץ בתוך ביתו, הוא יושב ולומד בבית המדרש ונזכר שיש חמץ בתוך ביתו. עכשיו, מה יעשה? כתוב בברייתא, מבטלו בליבו. אחד שבת ואחד יום טוב. בין אם זה היה בשבת, בין אם זה היה ביום טוב, מבטלו בליבו. אז הוא אומר, כאילו בלב חושב, כל חמץ שיש ברשותי, הרי הוא בטל כעפרא דארעא. לבטיל ולראה כעפרא דארעא. אומרת, עכשיו, מתי מדובר כאן? כתוב, בין אם זה קרה בשבת, בין אם זה קרה ביום טוב. אז טוב, אז שבת, אני יכול להגיד שמדובר, לא מדובר עדיין בפסח, אלא מדובר לפני פסח. כגון, שערב פסח יצא בשבת. דהיינו, ליל הסדר מתי? במוצאי שבת. אז הוא הלך לשמוע דרשת שבת הגדול, עשו את זה ככה בבוקר מוקדם, עוד לא הגיע חצות היום. אז אם היה יום חול, היה מותר לאכול חמץ, היום היינו שורפים, רק עכשיו שבת. הוא יושב בבית, פתאום, וואי, אני שכחתי ארגז בירות. טוב, אומרים, לא, יושב בבית מדרש, תמשיך לשמוע את הדרשה, רק תגיד בלב, כל חמץ שיש ברשותי, לבטיל ולבי הפקר כעבודה דאר. בשבת. טוב. כן. מתי זה? מסלק את זה מרשותו. לפני חצות או אחרי חצות? גמרא אומרת, ויהבין, לסלק מרשותך בשבת מותר, לקנות אסור. לזכות מההפקר אסור. לא, לזכות אסור, אבל להפקיר מותר. זה גמרא מפורשת. אז מה? לפני חצות או אחרי חצות? כן. עדיין אני יכול להגיד שמדובר לפני חצות, והוא מבטל את זה. אוקיי, נאמר. אז בסדר, אז אין בעיה. כן. אבל, מה זה יום טוב? כתוב, בין אם זה קרה בשבת, בין אם זה קרה ביום טוב. איזה יום טוב? פסח. מה קרה לו ביום טוב? ביום טוב, אם ביום שני. לא משנה מתי, אבל זמן איסורו. כן. אבל כתוב שמבטל את החמץ. איך מבטל את החמץ? אתה אומר שאם הגיע זמן איסור אכילת חמץ, אז אי אפשר לבטל. וכאן כתוב שהוא יושב בבית המדרש
ונזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, בין אם זה בשבת, בין אם זה ביום טוב, מבטל את החמץ. איך? טוב, שבת, אז אמרנו, אני יכול לפרש שמדובר בשבת שלפני פסח. בערב פסח, שחל בשבת. אבל יום טוב, על כורחך, שכבר נכנס היום טוב, נכנס החג, אז כבר זמן איסור חמץ חל. ובכל זאת כתוב שמותר לבטל. קושיה. נראה את זה בפנים. לא מתאים לפני זמן איסור. לא, לא מתאים. זה המועד הזה כאילו, לא לפי הדין הזה. נגיד שלא, כן. איסור מותר בשבת? בשבת מותר. בשבת מותר, ביום טוב. ואנחנו מדברים אם ביום טוב מותר לבטל. אחרי שהגיע הזמן איסור אכילת חמץ. עד עכשיו למדנו שאם הגיע הזמן איסור אכילת חמץ, אתה לא יכול לבטל את החמץ. ולא, אז יכול להוציא אותי אם לא יכול. מה? אז ישירות שם אז יוציא אותו. להוציא, כן. אבל הוא לא בבית. יפה מאוד, פנחס שואל. אז שיוציא אותו, אבל הוא לא בבית. אם הוא היה בבית, אז מה למדנו? שאם הוא מצא חמץ ביום טוב, אז כופה עליו כלי. יום טוב, החמץ מוקצה. אסור לך לגוע בחמץ, אז מה עושים? הופך עליו איזה דלי. אבל ביום, אבל ב... אבל הוא לא בבית. מה יעשה? עובר על בלי רעובה להימצא. אז כלי לגלים של פסח. אחר כך ישטוף אותו. העיקר שהוא לא יראה את זה. אומרת הגמרא, נראה את זה בפנים. והתניא היה יושב בבית המדרש ונזכר שיש חמץ בתוך ביתו, מבטלו בליבו, אחד שבת ואחד יום טוב. בישלמה שבת, משכחת לה, כגון שחל 14 להיות בשבת. אלא יום טוב, בתר איסור ההוא. הרי יום טוב זה אחרי זמן איסורו. אז איך אפשר לבטל? אמר רב חבר יעקב, אחא בתלמיד יושב לפני רבו עסקינן, ונזכר שיש עיסה מגולגלת בתוך ביתו, ומתיירא שמת תחמיץ. קדים ומבטילה מקמד תחמיץ. כאן מדובר, תראה איך צריך לשבת לפני רבו. כאן מדובר בתלמיד שיושב לפני רבו. מתי? מה? בפסח, ביום טוב. ביום טוב עצמו? כן. ביום טוב עצמו. הוא נגיד לש עיסה, לש את העיסה, בשביל להכין מצה, כן? שם את העיסה, וכנראה היה לו איזו שאלה, הלך לשאול את הרב. עכשיו הוא יושב לפני הרב, ופתאום הוא נזכר, רגע, מה עשיתי? אבל אני שאלתי שם את החמץ. הרי עוד 18 דקות שלא מתעסקים עם זה, אז העיסה שם תחמיץ. עכשיו זה עדיין לא חמץ. עכשיו הוא יושב לפני הרב, הוא מפחד לקום ללכת ולראה זה. הוא יושב לפני הרב, אמת רבו עליו. אז מה יעשה? אז הוא מבטל את, הוא מבטל את העיסה הזאת, מפקיר את זה, כי הוא מבטל לבו, לפני שזה יחמיץ. זה עדיין לא יחמיץ. באמת, אם הגיע הזמן האיסור, לא יעזור לך הביטול. כי לא עוזר לבטל חמץ אם הגיע הזמן איסור. כאן בברייתא מדובר, שהגיע הזמן, הגיע הביטול, הוא עושה אותו לפני. אומרת הגמרא, די קנמי, דקטנה היה יושב בבית דקטנה היה יושב בבית המדרש. שמע מן ה... טוב, יש לי שאלה. כן. אם הוא ביטל את החמץ לפני כן, זה לא תופס גם על החמץ הזה? הוא לא ביטל. לא, הוא לא ביטל. זה עוד לא בא. זה עוד לא בא לעולם בכלל. לא, הוא שואל, הוא ביטל את החמץ שהיה. אבל החמץ שהוא עדיין... זה חדש. זה לא יהפוך לעפר. זה משהו חדש. איזה ביטול. אתה יכול לבטל דבר של... עכשיו מישהו בא ושם עכשיו איזה בקבוק בירה בבית. לא בירה. לא, אין לו עכשיו בבית. מדבר על עיסה. לא משנה. לא משנה. העיסה לפני כן הייתה קמח... קשר לפסח. עכשיו מישהו יכן בפסח מצייק ועשה עוד לחם. בפסח עצמו. עכשיו מישהו שחק. מה זה קשה? קמח, רצה לעשות ממנו עוגה או שמצא, משהו. כן? השאיר אותו ואין לך לרב. או, שכחתי. הבנתי את זה, כן. אבל אני אומר, למה מהביטול? שאלתי. איך לבטל מה? דבר שלא קיים. לבטל חמץ שיש לו בית זה יאכל. אבל, משנה. אבל כשהוא ביטל, הוא ביטל קמח, שהוא כשר לפסח, מה יבטל? מה יבטל? אפשר לבטל דבר כשר לפסח? אם הוא יחמיץ, כן? איך? מה שפה אני יכול לבטל, מה שעוד לא בא לעולם. איך אתה יכול? אז אם הביאו לו עכשיו לבית הזה בקבוק בירה? הוא צריך לבטל אותו. הוא צריך לבטל אותו? חדש.
כן. לא, אבל לא, איפה היה בקבוק? מתי הביאו לו את זה? בפסח? איפה היה בקבוק? בשעת הביטול? לא, אבל זה לא היה שלו. בשעת הביטול זה היה. לא היה שלו, לא היה קשור איפה. היה אצל הגבול. וביטלו? לא. הוא בבעיה. זה לא היה זה לא קר. לא, לא היה זה לא יעזור הביטול. לא יקר. הוא לא צריך, אני לא קר. שמו לו והלכו. זה לא לקרתי, לא לשפוך את זה. שנה. שמו לו והלכו, מה יעשה? צריך לשפוך את זה, רוצים את זה מרשות. זה אבא וגם לא שני. לא שנה, רשות פס. תקשיב, הייתי חם לרגז בירה. נזכרת בפסע להבילי. לא קרתי, לא קרתי, זה זהו. שם ברשותך והלך. בסדר. מה בסדר? מה צריך לעשות עכשיו? שפוך. ציטי ממש. אז גם תאיסה, יוצאי. מה? אבל הוא בבית רבו. הוא בבית רבו. הוא לא יכול לעזוב את רבו ולבוא, לגוע בו. זאת הנקודה. אם לא יבוא. יבוא לפני שיחמיד בכלל. שהוא לא יבוא על איזה משהו. לא, יבוא לפני שיחמיד, שיעשה מצה. לא, לא חמץ. לא, זה מה שהגמרא אומרת. זה מה שהגמרא אומרת. די קנמי, די קדנה. היה יושב בבית המדרש. משמע, רק בגלל שהוא בבית המדרש. משמע, בגלל שהוא בבית המדרש, שנייה, בגלל שהוא בבית המדרש, אז הוא צריך לבטל את זה. אבל אם הוא לא בבית המדרש, בשביל מה לבטל? לך תופה את זה. נכון. נכון. לא, אבל הביטול עצמו יהיה רק אם הוא יודע שזה הולך להחמיץ לו. הוא בבית המדרש, הוא לא יכול לעזוב את רבו. נכון. כן. יפה מאוד. הלאה. אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, תקרא אביאל. אמר רבא בר אבונה בנקודותיים בדף ז' עמוד א'. אמר רב בר אבונה, אמר רב, הפת שישפשה כיוון שרבתה מצה מותרת. כיוון שרבתה מצה מותרת. מה זאת אומרת? יש איזה ארגז, כמו ארגז לחם. פעם היו משתמשים בארגז לחם. כן. ושמים, תמיד יש מקום מיוחד שמניחים שם את הלחם. עכשיו, בארגז הזה, בפסח, מניחים את הלחם של פסח. דהיינו את המצות. אז רב בר אבונה אומר, אם אדם מצא בתוך הארגז לחם הזה, פת מעופשת. היא כל כך מעופשת, תכף נראה, שכנראה ספק לו אם זה מצא או חמץ. אז רב אומר, לקחו בחשבון, שפעם הם היו יודעים לאפות מצות יותר עבות מאשר היום. היום אנחנו אוכלים דיקטים. בזמנם... מו פיתה. כן? הגמרא היינו עושים. הגמרא, אתה עושה פיתה אבל דקה. לא דקה. אלא? פיתה, הם אחריים אוכלים את זה. אבל הגמרא אומרת... זה מעדן, זה מעדן, עושים כך. טוב, אנחנו עוד לא הגענו לסוכות, אתה כבר קפצת לפסח. אבל הגמרא אומרת, הם היו יודעים לעשות סריקין, כאילו מצות, אנחנו נראה את זה לכמן. פיתה אהבה, חביבי. מה, בשרנית כזאת? מה? היו יכולים לעשות... בשרנית אני שואל. כן. בטח, בשרנית. כן, אבל דואגים שפסח פסח לחם, כל הזמן בתנועה. חביבי, מחריים, מחריים, בויה. כוסיין ככה, בלי. לא, זה לא עושה, לא עושה. לא מרשים, הרבנות לא מרשים. אתה עושה את זה יום פעם, לא בפסח. אה, ביום אחד. מה הריבותה? תקנה מוכן, בחמישה שקלים את הס... למה? אני אקח זה... טוב, גמרא אומרת, בית שמאי אומרים, זה בדף למד זין עמוד א', אין אופין פת עבה ביום טוב. שמי אחוז. ובית הלל מתירים. מה הנימוק של אופים? בית הלל מתירים. לא, לא. וכמה פת עבה, אומרת הגמרא טפח. טפח, זה פת עבה. אתה אומר פת עבה. זה דקה, לא עבה. מה זה? איזה הגזמה. חלה. אז מה ש... חלה? לא. חלה, איזה עובי. מה שהיינו עושים, אולי שתי אצבעות, אולי גם יותר מדי. החלות המרובעות האלה שתי אצבעות יותר מדי. שיש בחנויות. יותר מטפח. לא, שתי אצבעות עושים. אני רכב, רכב. ו? רכב, משהו. אני לא ראיתי, לא יודע, אבל ככה אני לא אומר. מה, כאשר דיק, זה לא עושים? לא, לא דיק, תכף יכול להיות דיק. ברור שזה מה, זה רכב. רכב. איך הם היו עושים? לא יודע, אבל היו עושים. אז ככה אני לא אומרת. לא יודעים לעשות דבר. לא, זה עוד עניין, זה בית גרמור, שהם היו עושים הלחם הפנים, זה היה בצורה. אבל מצד העובי, גמרא אומרת, היו יודעים, הרבה אנשים היו יודעים לעשות את זה. רק צריכים זריזות, שזה לא יחמיץ. אבל היו יודעים לעשות את זה. טוב, אומרת הגמרא, אז מה הדין הפת שעיפשה? מה שאביאל קרא. פת שעיפשה. והוא מצא בארגז לחם, מצא פת מעופשת. אומרת הגמרא, כיוון שרבתה מצה, מותרת. מה הכוונה כיוון שרבתה מצה? הכוונה... הגמרא עכשיו מבינה, באה ואמנה... חזקה שהיא מצה ולא לחם. חזקה שזה מצה, למה?
הגמרא אומרת, כיוון שהוא השתמש כל כך הרבה כבר בגז הזה, הוא השתמש לצורך מצות, אז אני תולה שגם הארגז, שגם הפת הזאת, אז זה מצה ולא חמץ. כל השבוע הוא משתמש בזה, מה? מה? כל השבוע הוא משתמש בזה. איזה שבוע? של פסח. של פסח. כן. טוב. הגמרא אומרת, כיוון שהוא השתמש הרבה כבר. אז איך איפשר הרבה יותר מים? מים איפשר. תכף הגמרא תסביר. לוקחים צ'אנס? כן. זה בקרת, אתה לוקח צ'אנס? הגמרא אומרת, כיוון שהוא כל כך הרבה השתמש לצורך מצה, מותר לו לאכול... מה זה? מה שאתה אומר? למה? מברכים על זה, מברכים על זה. מברכים על זה. טעים לך? טעים לך, אז תברכי. אני רוצה לומר לך, כמובן. אבל אפשר לתחת צ'אנס, כמו דבר? כן, אבל כבד, תודה. כבד ומותר. אומרת הגמרא, איך היא דמי? או, אז עכשיו הגמרא שואלת, איך היא דמי? איך היא דמי? היא לימדי ידע בדי חמצי, אם מדובר, זכור ושמור, היא לימדי ידע בדי חמצי, אם מדובר שהוא ידע שזה חמץ, אז כי רבתא מצא מה יהווה? אז מה זה יעזור שרבתא מצא? אם אתה יודע שזה חמץ, אתה רואה זה עובי של, עובי של חמץ, ואתה מכיר שזה חמץ, אז זה פשוט. פשוט שהמצה הזאת יהיה חמץ. אלא? הוא לא יודע. הוא לא יודע. זה לא יודע, אין הנבא. פשוט. אי חמץ הוא אי מצה. אז אומרת הגמרא, מה יריה כי רבתא מצא? אפילו כי לא רבתא מצא נמי. נזל, מטר בטרה. למה אתה צריך להגיע? עוד הפעם, אז מה אמרנו? אנחנו אמרנו שאדם שמוצא פת בתוך הארגז לחם, הוא לא יודע אם זה מצה או חמץ, הוא מסתפק אם זה מצה או חמץ, אז הסברה להתיר להשתמש, הסברה היא להתיר לאכול את הפת הזאת בפסח, זה בגלל שיותר השתמשת בימים האחרונים. מה יותר השתמשת בארגז הזה? במצה או חמץ? אפשר לדעת מה, אם זה נחלו ביום השני של פסח, ביום לפני כן גם זה... אני שואל אותך, בארגז לחם הזה של בפסח, מה השתמשת? במצה או חמץ? מצה. מה יותר ביומיים האחרונים? מצה. מצה. מה זה יותר? הכל. הכל, יופי. אז הוא לא ניקה אותו לפני, ברור שהוא נקי לפני. שכח. מה שכח? הוא אומר, טוב. מה הוא אומר? בדיקת חמץ, אתה יודע... שכח. בסדר, אנחנו תכף... שכח עמוק. בסדר, הוא אומר, טוב, אבל גם הוא אומר. אני אומר, טוב, מה? מה שכח? הוא גם שכח. אנחנו תכף נגיע לסברה שהוא אומר. אנחנו נגיע לסברה, הוא אומר מצוין. אם זה בטוח, 200%. מה זה רוב, לא רוב, וזה... מה כל השקלה בטריה הזאת? כל חתוך, טוב. אומרת הגמרא, אתה יודע שהם שאלות כאלה, ששואלים אותי בשיעור, ואנחנו שואלים לי שאלות כאלה. אלא טוב, לפי דבריך, אז תמחק את כל העמוד הזה. תקרא אותו. מה עם הצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. אם זה ככה את כל הגמרא, צריך לעקור. למה כל אחד לכן השני? ככה דרך האמורה. תראה פשוט, כל הזמן סיום השכל. כן, בטח. שמח. כן. אומרת הגמרא ככה, נו, בואו אנחנו נסיים את הסוגיה הזאת, בעזרת השם. אומרת הגמרא, אז אני חוזר, אדם מצא פת מעופשת בארגז לחם. רבא בר אבונה אומר, מותר לך לאכול את הפת. והסברה שהוא נתן, למה אני לא חושש שהפת הזאת זה חמץ? בגלל, מה שהוא אמר, בגלל שיותר השתמשתי, השימוש שיותר השתמשתי ביומיים, שלושה האחרונים, זה לצורך מצה. מאשר חמץ, בחמץ לא משתמשים בזה עכשיו. שואלת הגמרא, למה אתה צריך להגיע בגלל שהשתמשת כל כך הרבה לצורך מצה? למה אתה צריך להגיע לזה? גם בלי זה. גם אם אתה היום, ביום הראשון של פסח, שלא השתמשתי הרבה למצה. פשוט, הולכים אחרי האחרון, הולכים אחרי השימוש האחרון. מה התשמיש האחרון שהשתמשתי? מצה. מצה. אז זה, זה מצה. ואיפה ראינו שהולכים אחרי התשמיש האחרון? כאילו איפה רואים שסברה כזאת, שאם יש לי ספק, אז אני אומר, רגע, מה השימוש האחרון היה?
בוא נלך אחריו, איפה ראינו סברה כזאת? אומרת הגמרא, יש לי משנה מפורשת, משנה במסכת שקלים. מי לא תנן, מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, לעולם מעשר. בהר הבית, חולין, בירושלים, בשעת הרגל מעשר, בשאר ימות השנה, חולין. הרב שמעיה בר זרע, מהי טעמה, אויל ושוקי ירושלים עשויים להתקבל בכל יום. על מה אמרינן כמאי כמאי אז לילה, ואני אחרין אלינו. הכנה מיני מקם הקמה, אז היא הדווה ידעה ידנאו. עדינו ככה. הרי התורה אמרה, בן אדם שמפריש מעות של בן אדם שיש לו מעשר שני. כל אדם צריך להפריש תרומה גדולה, זה הולך לכהן. צריך להפריש מעשר ראשון, זה הולך ללוי. ואדם צריך להפריש גם מעשר שני. מעשר שני זה המעשר, מה שנשאר, 10%, מה שנשאר אחרי שהוא יפריש לכהן והלוי, 10% מכל מה שנשאר, הוא צריך להפריש, ואת ה10% הזה, הוא צריך לעלות ולאכול את זה בירושלים, בקדושה. זאת אומרת, בתנאי שהוא לא עונן, בתנאי שהוא לא תממת, לא נטמע משרץ. כן, כל הדינים האלו שאדם צריך לאכול את ה... אמנם הוא ישראל, הוא לא כהן, אבל את המעשר הוא צריך לאכול בקדושה, שלא לאכול את זה בטומאה. עכשיו, אם ירחק ממך הדרך, כי לא תוכל שאתו, יש לו דרך רחוקה, והוא חקלאי שיש לו תוצרת, מוציא אפרסקים, ענבים, שזיפים, תפוחים, אגסים, בטטות, ירקות, יש לו מלא מעשר שני. מה, הוא לא יכול, כל שבוע הוא יעלה עם משטחים, מה יעשה עם זה? אז התורה אמרה, ונתת בכסף, אתה יכול לפדות את המעשר שני בכסף, וכשאתה תעלה לרגל, תעלה לירושלים, אז בצרת הכסף בידיך, תצרור את זה, תעלה לירושלים, ושמה ונתת הכסף בבקר ובצון, ביין ובשחר, ובכל אשר תאווה נפשך. כל מה שאתה רוצה, בתנאי שזה אוכל. רק שם, לא? מה? הוא יכול לחלק את זה בירושלים? יכול לחלק את זה, יכול לחלק. מנגה. רשי. בירושלים, יום כל מי שבא תפדל, בוא. הוא יכול להשתמש עם זה רק לצורכי אוכל. ורשי כאן כותב שהם היו עולים לירושלים, הם היו עולים ברגל. זאת אומרת, הם היו עולים ברגלים בזמן שיש חג. אז בחג, נגיד, הצטבר לו 1,000 שקל. הצטבר לו לפעמים יותר. 2,000 שקל, סכום גדול. אז הוא לא מספיק, כמה זמן הוא נצא בירושלים? יומיים, שלושה? כמה הוא יכול לקנות אוכל ב2,000 שקל? אז כתוב שרשי כותב שהם היו נותנים את זה לאנשים הירושלמים, הוא נותן להם את זה לטובת הנאה. כאילו הוא נותן לו 500 שקל, אני דופק באיזה בית של ירושלמי אחד, אתה אומר, שמע, יש לי פה מעות של מעשר שני, לקחת אותם איתי, אני כבר לא יכול. כי כבר יהיה לי דין של לא תאחר לשלמו, אני צריך להקריב את זה. אז אני נותן לך פה 500 שקל. תשמע, יש לי פה, כאילו, הוא אומר לו, יש לי זיכוי אצלך 500 שקל. או אם אני אצטרך איזה עבודה ממך, אז תן לי... או צימר. או, לא משנה, אבל... אסור לו לתת את זה תמורה. בגלל שאתה צריך לתת את זה לאוכל. אתה צריך לתת את זה רק בשביל אוכל. שאוכל. איך? בעל הצימר שאוכל. הוא לא יקנה זאת. לא, הוא מותר לו לעשות איזה כבר מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה? לא, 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 לא. לא, הוא יכול, לא יכול. מה, הוא ירושלמי, מה אין לו דקייה? הוא בן כך צריך לאכול חלב, לחם. אתה לא עושה 500 שקל, הוא לא יקנה בזה. לא, לא, לא. תגיד לו שיקנה בזה במקולת. לא, אני אומר לו זה מעות מעשר שני. אוכל במקולת. למקולת. לא, שיוכל את זה בקדושה. למה לא? למה לא? אתה מדגיש לו. אני אומר לו, רגע, יש לך בעיה עם זה? לא צריך אותך, אני אדפוק את זה עוד... בעיה? לא בעיה, אנשים יקפצו עליו. אנשים יקפצו, בטח. תן לי החדר כשאני בא לעולה לרגע. הוא רוצה לתת לו פה, מה? כן. הוא לא נותן את זה בזה, הוא נותן את זה בטובת הנאה, כאילו... ומה טובת הנאה? הוא מקבל חדר, מה בעיה? זה לא מפריע, זה לא מפריע כמעט, מה? נכון? זה בא לכסף ברור שלו. עכשיו, המצווה היא, המצווה שיש לאדם, זה שיקנה בזה קורבנות, קורבן שלמים. שיקנה בזה בהמה, ואת הבהמה הזאת יקריב, שגם הכהן יקבל מזה, שגם הוא יקבל מזה. זה נקרא שלמים, קורבן שלמים,
זה עושה שלום עם רומם. למה נקרא שמם שלמים? בגלל שהם בשולם עם כולם. הם עושים שלום. גם המזבח מקבל חלקים, כאילו מעלים לגבוה. גם הכהן מבסוט, גם הוא קיבל. גם הישראל מקבל. לא כמו קורבן חטאת, או הישראל לא מקבל כלום. הכהן מקבל, והיהודי אוכל את עצמו. אבל בקורבן שלמים, בקורבן שלמים, גם הכהן וגם הישראל, זה ההבדל גם כן, שהגמרא אומרת במסכת מנחות, הגמרא אומרת ש... הכהן, הבעל הבית, והכהן ברוך. טוב, אנחנו שאלות בעזרת השם אחר השיעור. הגמרא אומרת שגוי לא יכול להביא קורבן, לא יכול להביא קורבן חטאת. אין לו, לא מקבלים שום קורבן מגוי, רק קורבן עולה. למה? כי גוי לא מסוגל להבין איך הכהן יאכל ואני מתכפר. איך יכול להיות? הוא לועס, ואני, אתה אומר לי, ושר המוניך וחטאתך תכופר? השכל של הגוי לא מסוגל לקלוט את זה. יהודי קולט את זה. כן, יהודי מבין שהבשר של הגוי, שהבשר הזה שאתה מביא אותו, הוא מתעלה כשהוא אצל הכהן, הוא עלה בדרגה, מה שהכהן אוכל, אתה מתכפר. טוב, זה במאמר המוסגר. עכשיו, עיקר המצווה, לא עיקר המצווה, אבל יש מצווה שבכסף הזה של מעשר שני, יקנו בזה קורבנות שלמים. עכשיו, מה הדין? אדם הולך בירושלים, מגיע ליד איפה שמוכר את הכבשים, קורבנות שלמים, סוחרי בהמה, והוא מוצא שם מעות מפוזרות. האם אנחנו נחשוש שמא המעות האלה זה כסף שהאדם מביא בשביל מעשר שני? ואז אנחנו נצטרך לקנות בכסף הזה רק אוכל ולאכול אותו בקדושה בירושלים? תלוי מתי. או להגיד לו, מה הקשר? מה, בן אדם בא, רוצה לקנות כבש בשביל לשחוט, לעשות צליע על האש, להזמין את ברוך, למה לא? אומרת המשנה, בוא נראה בפנים. מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה. מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, לעולם מעשר. עוד מעט אנחנו נגיד לעולם בשם דבר אחד נמצא בשמיים, אבל מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, תדע לך, לעולם העשר. למה לא גדולה חטאת, אולי עולה? סוחרי בהמה. זה במה אחד השלמים זה... יכול להיות חטאת... אבל כאן כתוב, כנראה יותר, מה יש יותר? כמה אנשים יש? שצריכים להפריש תרומות ומעשרות, וכמה אנשים יש שצריכים להקריב קורבן חטאת. יש הרבה יותר למעשר שני. מעשר, יפה. כמובן. יכול להיות שאת החטאת הוא קונה מהלשכה שם. גם אפשר, חשבתי על זה. אני רוצה להגיד גם אם לא. גם אם לא. אז ארוך. חרוך. רש"י אומר... אולי ברגלים נגיד. רש"י אומר... אולי ברגלים כן ובשאר השנה לא. עוד מעט נגיע לרגלים. עכשיו אנחנו בידיים. עכשיו, רש"י אומר, רוב אוכלי בשר בירושלים, תשמעו את הלשון של רש"י. רוב אוכלי בשר בירושלים כל ימות השנה ממעות מעשר שני הם. רוב אוכלי בשר בירושלים כל השנה. כל השנה? אז זה מה שגובים להם כל פעם בחגים. כן. לפי שלא היו מספיקים לאכול כל מעות מעשר שני שלהם ברגל, ונותנים אותם לבני העיר בטובת הנאה, והם אוכלים אותם מקדושתם. ועיקר אכילת מעות מעשר, מעשר זה שלמים. שלמים היו מביאים, היו מביאים קורבנות שלמים. לכן, אז מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, אני אומר זה של מעשר. אפילו שיכול להיות שזה נפל מהסוחר. הרוב. נפל לסוחר, הולכים אחרי הרוב. טוב, שנייה. מעות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, עכשיו לא מדובר לגבי מעשר שני, עכשיו מדובר סתם לגבי אם זה שלו או לא. אבל מה עוד שנמצאו לפני, שעון מצפצף לנו, אנחנו היינו עונים, הייתי עונה ונשאר פה עוד שעה, אבל מה נעשה? מה עוד שנמצאו לפני סוחרי בהמה, לעולם מעשר. בהר הבית, אם מצאת את המעות האלה בהר הבית, אז זה חולין. חולין? חולין. כן. לעולם חולין. למה? לכאורה נראה הפוך. למה? מה השם מזה? נראה הפוך. למה? מה יש לבית? מה יש לבית? הקדש. בהר הבית זה עוד יותר. בהר הבית, למה שנסתובב עם הכסף בהר הבית? יעני, באיפה שמוכרים את הבהמות. כן, בא לקנות, נפל לי. שם אני לא בא לקנות, אין לי מה לקנות שם. למה שם? בהר הבית. בוא לקנות שם, משקעת הטלאים. לא, לא. בהמה.
בהר הבית. בהר הבית. בלשכת הטלאים לא ברור בכלל שהיו מוכרים קורבנות. לא? לשכת הטלאים זה קורבנות שזה בכבשים שמביאים לתרומת התמיד. בהר הבית, חולין. בירושלים. בירושלים. אם סתם מצאת בירושלים, אז תלוי. אם זה בשעת הרגל, מעשר. בשאר ימות השנה, חולין. ואמר רב שמעיה בר זרע, בית העמה, למה אם זה מעות שנמצאו בירושלים, אז אני אומר שבשאר ימות השנה חולין, הואיל ושוקי ירושלים עשויים להתכבד בכל יום. שוקי ירושלים מנקים אותם כל יום. כל יום מנקים אותם. אז אני אומר, כמה כמה אזיל. מה שהיה, הלך. וזה, אחרי נינינו. גם יום אחרי ירושלים, לא יום אחרי הרגל. אז גם יום אחרי הרגל. מנקובו. כן, מן הסתם שזה הלך. אז תמיד הולכים אחרי בטרה. כאילו, מה האחרון? מה היום? היום זה הרגל או לא הרגל? נשאר מאתמול. לא אומרים נשאר מאתמול. למה? כי שוקי ירושלים עושים להתכבד. אבל אדם הגיע לפני שניקו. מה? שוקי ירושלים עושים להתכבד, אי אפשר לצמצם. אומרת הגמרא, אם ככה, אז גם לגבי הלחם. הרי מן הסתם הבן אדם בדק את החמץ ביודלת. אז הוא בדק. אז זה כמו ששווקי ירושלים, השווקים שבירושלים מנקים אותם, ויום אחרי, אתה אומר חולין. אז גם כאן, אני אומר, בן אדם בדק, אז את החמץ הוא כבר הוציא, ועכשיו הלחם שפה זה מצא. מה, אתה משאיר בין חמץ לבין איזשהו זה? חמץ עושה בכל שוק. אם אתה הולך לפי סברה של בדיקה, גם עם העוד, גם אם זה כסף של מעשר, ואתה קונה בזה עכשיו בגד, זה אסור. זה איסור תורה וזה איסור תורה. כן, אבל יש... אם הסברה נכונה, אז פה ופה זה נכון. דוגמה עכשיו, שקל של מעשר שנפל לי בכסף. הוא בטל ברוב, הוא בטל בכמות מסוימת. הוא בטל, לא זוכר. בטל. וחמץ, חמץ לא בטל, אני אומר, חמץ זה הכל אני לא יכול לאכול, לא? זה לא איסור תורה, וזה לא מן התורה. מה? זה מדרבנן. מה מדרבנן? כשחמץ בפסח אסור אפילו במשהו, חכמים החמירו את זה. אה. זה לא מהתורה. לא פירוש במשהו, לא הבנתי. חמץ בפסח, נפל לך פירור לתוך הסיר שלך, את כל הסיר תזרוק אותו. נכון. יופי. זה לא מדרבנן. זה לא מדרבנן. הרב. מעות שנמצאו לפני שחר נאמר, אבל לא מעשר. זה לא משנה איפה זה נמצאו? בירושלים. רק בירושלים? כן. לפני סוחרי בהמה בירושלים. אבל כתוב פה, ובהר הבית... לא, אם מצאת את זה סתם בהר, אם מצאת בירושלים, סתם, ברחוב בירושלים, לא ליד הסוחר. נו? סתם אתה הולך בירושלים, אז תלוי. אם זה בשעת הרגל, בחג, אז כיוון שבאים אנשים מכל קצוות תבל, באים לחגוג בירושלים, אז אני תולה שנפל להם כסף, וזה מעות מעשר שני. אבל אם זה בשאר ימות השנה, חולין. אפילו שאתמול היה חג... יצא הרגילה. כן. יפה. ואומרת הגמרא, למה? הואיל ושוקי ירושלים עושים להתכבד בכל יום. עלמא... עלמא אמרינן... עלמא אמרינן כמאי כמאי אז ללוויה לאחרי נינינו. הכנה מיני מכמה כמה אזיל, הלאה, אסי בכבוד, שאני אחה, שתי שורות מהצרות. שאני אחה דה עיפושה מוכיח אילווה. אילווה. שאני אחה דה עיפושה מוכיח אילווה. כאן, העיפוש מוכיח עליה, שהיא כל כך, כן, כל כך מעופשת, זה חמץ. אומרת הגמרא, היא העיפושה מוכיח אילווה, אז כי רבתה מצא מה יהווה. אז מה זה יעזור לך שהשתמשת יותר הרבה במצה מאשר בחמץ? אבל אתה אומר שהעיפוש מוכיח עליו. אז בוודאי שזה חמץ. מה זה העיפוש? פת מעופשת. לחם ישן שיש לו את העובש. עובש. כן, עובש. עובש, כן. עובש, עובש. שואלת הגמרא, אי העיפוש המוכיח הילווה. כי רבתא מצא מה יהווה. אמר רבא. אמר רבא לא תמה, כמצא מצא. אלא אמא שרבו ימי מצא ילווה. אלא אמא שרבו ימי מצא ילווה. לא שרבתא מצא, שמשתמשים יותר הרבה במצא. אלא כאן מדבר
שכבר עברו שישה ימים מימי הפסח. מה, אחרי כאילו? כן, נגיד, אחרי חמישה ימים, שישה ימים. אז כיוון שהרבה ימים מפסח עברו, אז בשביל זה, אני אומר, גם אם היא מעופשת, אבל כנראה ש... זה מצא. שואלת הגמרא היא הכי פשיטה. הלאה, אסי בית. מה פשיטה? פשיטה מה? בוודאי שזה מצא. זה מצא, זה לא חמץ. אפשר לחכות עם הסידורים קצת. רגע, מי אמר? מי אמר? מי אמר? תכף. אבל מי אמר? מה זה פשיטה? זה לא פשוט, לא פשוט. לא, מה פשוט? שמה? שזה מצא? כן. אתה מצאת עוד פעם. למה זה פשוט? שואלת הגמרא, אם מדובר שהפת, אתה מצאת פת מעופשת ביום השישי של פסח, אז יש סיכוי, גם אם היית שם פה מצא, זה גם כן היה מתעפש לך. אז זה פשוט, כיוון שכבר בדקת את החמץ, ויש סיכוי, הרי אם היית שם פה פת מתחילת פסח עד עכשיו, כאילו מצא מתחילת פסח עד עכשיו, גם היא הייתה מתעפשת, אז בוודאי שזה מצא. למה להחזיק את הבן אדם? למה להחזיק את הבן אדם שהוא טעה? כן? הוא עשה פה שתיים. אבל אסור במשהו. זה גם ניקה, וגם זה עבר זמן שאני... אז מה? אבל זה לא הפסד ממון. קראת, מה? שואלת הגמרא, לא קראת. היא הכי... לא, לא קראת. הוא מחלו, זה לא... זה לא קראת. אני אומר שמותר, הוא אומר קראת. אבל זה גם לא קראת מוכן את זה, לא? אז זה עוד דבר, אם הכלב אוכל או לא אוכל, אני עוד לא יודע. זה גם ככה, מי יכול לבוא לא אוכל? לא, אם לא היה ראוי לאכילת כלב, אז לא דיבר הכתוב. למה, הוא רוצה לראות את זה? כן. אולי, אני יודע מה. אולי. המאופשת זה לא... טיפה מאוד, אתה מגרד טיפה לבד, אני לא חושב. נכון, עכשיו. תשמע, זה לא כמו היום, היה משהו היה היום. מה אתה אומר, רפאי? היום בזמן הלב, פחות בעיה עם מוצות, יותר בעיה עם עוגות כאלה, למשל. אתה רואה עוגות כאלה בפסח, אתה לא יודע איך לחמוד. נכון. נכון, גם יכול להיות. עושה עוגות כאלה בפסח. אנחנו בפסח, שני שנה בשבועיים. לא מחר, כאילו, יש שם לחם קשר בפסח של מחר. כן, יש שם, של הרב. כן, הרב, הרב מה? מעופש, זה הלחם מעופש של הנבסטים. זה הסיעון, נכון. נכון, זה שהוא יכול להחמיץ אחרים. ממש כן. נכון. אומרת הגמרא, בכבוד דניאל, לא צריכה דעיפושה מרובה. בשורה השנייה של הרחבות. לא צריכה דעיפושה מרובה. מה הוא דתימה? כיוון דייפוש המרובה, התגלה מילדה דבדל חמץ, מעליה. הוא כמה שמרובה. כיוון שרבו ימי מצא אלוהי, אמרינן כל יומה ויומה, נעמה, חמימה, אפה, ושדה אלוהי, ואפשה תפי. יפה. אומרת הגמרא, נכון שהפת מעופשת הרבה. אפילו שהפת מעופשת הרבה, אבל אני תולה לומר, שהאדם כנראה ביום הראשון של פסח אפה מצא ושם אותה בארגז הזה, בארגז לחם. אחר כך הוא כנראה אפה כמות, כל פעם לקח אחד, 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 נשארה שם הפת למטה, הוא השאיר אותה שמה, הביא נגלה חדשה של מצות ושם, והיא למטה נשארה. הוציא מהעליונות כל הזמן והיא למטה עדיין נשארה, שם עוד נגלה, הכניס. אחרי חמישה ימים, החום של הלחם החדש כל הזמן מעופש את הפת ההיא למטה. אז כיוון, אז נכון שהפת הזאת מצאת אותה שהיא מעופשת הרבה, זה אולי, זה חמץ, אולי, אבל אני אומר, הבן אדם בדק לפני פסח, אז מה שהפת מעופשת הרבה, זה עדיין לא ראיה. יש סברה לומר שהפת הזאת היא מצא, ולכן הדבר מותר. יש סברה לומר שלא. ויש סברה לומר שלא, ולהלכה מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.